נעצום עיניים, נשב זקוף אבל לא מתוח, רפוי, בדיוק כמו נקודת הנוחיות המדויקת שאנחנו מוצאים לעצמנו לפני השינה. אנחנו יוצאים כעת למסע של התעוררות וחיבור למהות האמיתית שלנו, לאלוהים שנמצא במהות הפנימית שלנו. יש בינינו כאלה שמסתירים את הפנימיות המוזהבת, הניסית הזאת מעצמם. אבל זאת המהות בה נבראנו על ידו. כי אנחנו צלם מצלמו ודמותו. כלומר, הוא חנן אותנו במתנה הזאת מתוך עצמו. כמו אם ואב שהגנים שלהם מוצפנים בילדיהם. בזה אנחנו נבדלים כולנו מיתר הברואים שהוא ברא כאן על הפלנטה הזאת. כעת נתייחס לערוץ ההתחברות העתיק אליו, ואנחנו נתחבר מחדש לערוץ הזה. כעת נדמיין, נראה בעין פנימית, אולי נרגיש ערוץ אנרגיה שעובר לאורך הגוף, בתוך הגוף, מקדימה, לפני עמוד השדרה. הערוץ הזה מתחיל בממדי האור הגבוהים. ניקח נשימה עמוקה. נתחבר לנשמה שלנו באמצעות הנשימה שלנו. כן, נשימה היא המתנה של החיים והיא מחוברת באמצעות האות יוד לנשמה. נשימה, נשמה. הנשמה בממדי האור הגבוהים שואפת להתעלות באמצעותנו אליו. זאת הסיבה שאנחנו כאן בכדור הארץ הזה, בבית הספר הזה. לומדים, מתפתחים, מתעלים ומתקרבים בכל פעם עוד קצת, עוד טיפונת אליו. זה הבית האמיתי, הנצחי, הכי קרוב אליו שאפשרי. באופן לא מודע אנחנו שואפים להתעלות ולהתרומם עוד. כל מה שנמצא כאן שואף להתעלות, להתרומם, לפרוץ קדימה, למעלה. גם זרע שנטמן באדמה פורץ את רגבי האדמה, נאבק כדי להתרומם, כדי להתעלות, כדי לינוק את האור שלו, את האור שלו שעובר דרך קרני השמש. זה הבית האמיתי והנצחי הכי קרוב אליו שאפשר. הנשמה שלנו בממדי האור הגבוהים שואפת להתעלות באמצעותנו אליו. באופן לא מודע אנחנו מבקשים להתרומם כמו כל החיים כאן. וזאת הסיבה שאנחנו שווים לבית הספר הפיזי הזה, כדי להמשיך וללמוד מהי האהבה, להמשיך וללמוד את מהות השפע, להמשיך ולהפנים את הנצחיות שקלקלנו כאן בממד הפיזי, את האחדות, את הרקמה הזאת שהיא בעצם רקמת החיים. כל ביקור כאן מלמד אותנו עוד משהו, שמאפשר לנו לגבוה עוד אליו.
נרגיש כעת את החמימות של האנרגיה שמומטרת אלינו, שמומטרת עלינו מהשמש הכוכבית העליונה, סול, בממדי האור הגבוהים, הגבוהים מאוד. היא מקבלת ישירות את האנרגיה של הבורא. היא יונקת ישירות את תבניות האור שלו, את מהות החיים והקיום. כעת ננשום דרך ערוץ האנרגיה שמגיע עד אלינו, דרך הכתר המוזהב שמעל הקודקוד, שנפתח כמו פרח יפה. והערוץ הזה מחליק דרך בלוטה שממוקמת במרכז הקודקוד לכיוון העורף. ומשם הערוץ ממשיך הלאה לחלק העליון של בית החזה שלנו. בערך מעל הלב, בנקודה שבין שני בתי השכי שלנו, נקודת האמצע ביניהן. זו בלוטת התימוס, או בעצם הלב העליון. משם הערוץ מחליק אל הלב הפיזי שלנו, ממוקם לפני עמוד השדרה ולאורך הגוף, ומחבר אותנו למטה למעמקי הרחם של אמא האדמה, שכל הדרך הוא עובר דרכנו. הערוץ הזה הוא אמצעי לאיזון מושלם בינינו לבין הרחם האמהית שהיא האדמה. ישנם עוד פיצולי משנה בדרך בין שמיים לארץ, אבל המהות האלוהית זורמת גם במערכות הפיזיות שלנו אם רק נפעיל אותה. כל כך פשוט להתחבר לאינטימיות ולהיזכר. הקשר שלנו איתו מוצפן באותיות של שמו. המהות שלו בנו מקודדת אנרגטית בסמלים שמציירים את שמו ומתנגנת בצלילים שמבטאים את שמו. יוד, ה', ו', ה', יוד, ה', ו', ה'. רק לנשום את ההברות האלה, את הסמלים האלה, את הניגון הזה, את צלילי הזהב האלה, לנשום אותם פנימה, עמוק, דרך כתר הזהב, לכדור שבמרכז הקודקוד, ומשם לתימוס, ללב העליון, כל הדרך ללב הפיזי שלנו, שנפתח כמו מניפה מוזהבת, והלאה. יוד, ה', ו', ה', רק לנשום. יוד, רק לעקוב אחריה ולנשום. ה', לנשום.
ו', רק לנשום, ה', לעקוב איך זה מחליק, כמו בשמן זהוב, זך, טהור, למטה, אל האדמה, רק להיות, לחוות, רק להרגיש, להבחין מה החוויה עושה לנו. ושוב, יוד, ה', ו', ה'. כעת רק נעקוב אחרי האור הזוהר הזה שמחליק לאורך כל הגוף עד למעמקי הרחם של אמא האדמה. איך האור הזה מעורר בנו גלים עדינים, שירה מעודנת, חוויה. התבניות האלה נישאות דרך המערכות הפיזיות שלנו לכל עברי הגוף. רק נרגיש, רק נחווה, נתבונן ונהיה. רק נרגיש כמה אנחנו קרובים אליו. אנחנו איתו, הוא בנו, אנחנו בו, הוא בתוכנו. יוד, ה', ו', ה'. בדיוק בזמן הזה אנחנו מנצלים את שפע האור שמומטר אלינו, שמגיע אלינו. זה עובד בכל השפות, זה מתגבר על ההפרדה ועל הנפרדות. זה חזק עבור כל מי שבוחר להיזכר שהוא מהות אלוהית. במהות האמיתית שלנו אנחנו חלק ממנו. יוד, ה', ו', ה'. הוא חלק מאיתנו. וכשנזכר אנחנו נשוב להיות אחד, כולנו. חוליה בלתי נפרדת מהבריאה כולה, ממנו. רק להרגיש, רק להיות בחוויה, להתחבר ולהתאחד באינטימיות הזאת איתו. יוד, ה', ו', ה'. רק תרגישו את הזרימה שבפנים, את נקודות ההתעוררות שבקודקוד, שבלב העליון, בלב הפיזי, בכל הגוף. רק להרפות, רק להיות, רק להרגיש איך האור הזה, איך נקודות הזוהר האלה, ההצפנות האלה, הסוד הזה, זורם בדם, במערכת העצבית, בהורמונלית, למעשה בכל המערכות של הגוף, אל כל האיברים ואל כל הפינות, אל ה-DNA, אל המהות שלנו.
תרפו כעת. כעת נשמתכם מקיפה אתכם בתבניות המעוררות. מעליכם למעלה בצפון, יוד, תזכורת וחיבור אנרגטי לבית, לנשמה ולבית. בצדדים ממזרח וממערב, ימין, שמאל, היי והי. ובדרום מתחתיכם וו. כעת אתם רק עוקבים אחרי המעוין שנוצר סביבכם. רק עוקבים אחרי ערוץ אנרגיה של אור בוהק, זהוב, שמחבר בין אות לאות. היוד מלמעלה מתחברת להי מצד אחד ולהי שמהצד האחר, ושתיהן מתחברות כל אחת בערוץ אנרגטי בוהק אל הוו שמלמטה, ומהוו האור מעמיק לרחם האימהית לריפוי ואהבה. השמיים והארץ עובדים איתכם במעבר החד פעמי הזה שאתם חווים לממד החמישי. זאת חגיגה אמיתית, ראשונית, ממש כמו חגיגת הבריאה. כעת כשהאנרגיה ניצתת בגופכם, כשמהותכם האלוהית מתחילה להתעורר, והפיזיות שלכם מתחילה להיזכר, תרגישו רק את מעגל האנרגיה כעת, שרוקד מסביבכם דרך המעוין הזה. רק תתרכזו במעיין שזורם סביבכם. ממש לא חשוב לאיזה כיוון הוא זורם, ימינה או שמאלה. פשוט תאפשרו לחוויה להיות כמו שהיא. תכבדו את הראשוניות הזאת, את השמחה הזאת. יוד, היי, וו, היי, יוד, היי, וו, היי, יוד, היי, וו, היי. זאת חגיגת אור שמקיפה אתכם, רוקדת בצלילי אור מעודנים. שולחת זיקוקי זהב לעברכם. זוהרת, מנצנצת בכל הכיוונים. רק תהיו. רק תהיו החוויה. מה זה עושה? איך זה מרגיש? כעת תרפו ותחוו. רק להיות. אתם עטופים באהבה, בטוחים, מוגנים, כמו תינוקות בזרועות הוריכם. אתם שייכים, אתם חלק מהבית, וזאת האמת היחידה על מי שהנכם. רחוק בזמן, במקום שבו אין זמן, אלא רק הוויה, רק נצחיות, רק גלים של אינטליגנציה, שמחה, אהבה, אחדות, חגיגה של אור. זה מי שאתם, זה מה שאתם. אתם חלק ממנו,
דברו איתו מהלב, ישירות. מה אתם רוצים להגיד לו כעת? איך אתם רוצים לכונן מערכת יחסים איתו כעת? אין אף אחד בבריאה שיש לו בלעדיות על האינטימיות המובנית הזאת שלכם איתו. זאת זכותכם המולדת. הוא בכם ואתם בו. רק תחוו, רק תרגישו. תזכרו, תהיו בחיבור הטבעי. בזמנים האלה אתם מתחברים מחדש לזכותכם המולדת. אתם זקוקים רק לכמה תרגילים של התחברות כדי לעורר את החיבורים שנותקו ושובשו על ידי מי שרצו לשלוט בכם. אבל כאן, בבחירה החופשית, בחוק של הבחירה החופשית, בבית הזה שלכם, הפיזי, אתם יכולים לבחור מחדש, לחבר ולהתחבר איתו. להיזכר שאתם חלק ממנו, להיות איתו באינטימיות. זה כל כך פשוט. זה נמצא בכם, זה קיים בכם. זה שלכם מאז ומתמיד. אתם כל כך אהובים, מחובקים, עטופים במארג, בתבניות, בצלילים, בשירה, באהבה הזאת, באור הזה, ברקמת הזהב הזאת. תחגגו עם עצמכם כעת את ההתרגשות העדינה, הטבעית, השקטה, את השמחה, המאוזנת, הממלאת חמימות נעימה. כשתבחרו, תשובו לאט לאט להרגיש את הפיזיות, אולי תנועות קלות בידיים, ברגליים. תרגישו את הסביבה, תהיו מודעים אליה. תמצאו את עצמכם כאן בממד הארצי, בחדר. כשתהיו מוכנים, תפקחו עיניים. תבורכו.